נברא העולם. אתם יודעים מה פירוש? כל אדם חייב לומר בשבילי נברא העולם. אתם יודעים מה אני אמרתי, מה זה בשבילי? בשבילי, בשביל שלי, בדרך שלי. סע! סע למסלול שלך, תפסיק להיות חקיין של בני אדם. אנשים מחכים את השני ומתבעסים. למה הוא מצליח? תגיד לי, אתה עושה קנאה בתוך התורה? זה שטויות אלה. אתה עושה את שלך בשקט. סע לדרך שלך. איך אמר טומי לפיד? My way. בדרך שלי. סע! סע בדרך הנכונה שלי. אתה בדרך נכונה, סע. כל מצווה שאתה עושה, עלית. כל עבירה שנמנעת, הצלחת. נפלת? קום, תמשיך הלאה. זה הדרך במלחמה כמו במלחמה. במלחמה גם יש פצועים. תמשיך! למה אתה מסתכל יותר מדי על אחרים? עזוב את האחרים. ותראה לאן הוא הגיע, ותראה, ואם הייתי כמו, לא תוכל בחיים שלך להיות כמו, אני מודיע לך, אתה, אני מודיע לך, נולדת משה, תישאר משה, נולדת דוד, תישאר דוד, אבל הלוואי שתהיה אותו דוד שהשם רצה שאתה תגיע לאותו דוד. זה העניין שלך. מי אתה? לא שלולו אותך, למה אתה לא תהיה דוד? מי אתה, אח שלי? הגמרא מספרת, על רבי יוחנן בן גודגדה, ועל רבי יהושע בן חנניה, שבא רבי יוחנן בן גודגדה לעזור לו לרבי יהושע בן חנניה באגפת תריסים שבבית המקדש, אגפת דלתות. אתם יודעים, בבית המקדש יש את השערים. יש שתי תפקידים אצל הלוויים, מי שלא יודע. יש משוררים שהם שרים על הקורבן, ויש שוערים. בזמן בית המקדש, בגלל בזמן המשכן, היו גם כאלה שהם היו עובדים את העבודה של בכתף יישאו. נושאים את הארון. אבל תן לדעת, בא רבי יוחנן בן גודגדה לעזור לרבי יהושע בן חנניה באגפת תריסים, באגפת דלתות. הוא בא לעזור לו, אמר לו, תיזהר אחי, שאתה מן המשוררים ואני מן השוערים, ואם אתה עושה את העבודה שלי אתה חייב מיתה. שמעתם? משורר ששיער או שוער ששיער חייב מיתה. מה אני לוי ואתה לוי? תכבד את המעמד שלך, תתעסק בעבודה שלך, אל תתעסק בעבודה שלי. עבדת בעבודה שלי, אתה חייב מיתה, כי אתה מזלזל בעבודה שלך. מה אתה בא לעבודה שלי? תתעסק בשלך. אבל אתה, כל אחד יש לו בדיוק את החור שהשם שם אותו שם, בול. איפה שאתה צריך להיות שם תהיה, ממקומך יושיבוך. בכל המסע אותך להיות באיזה כפר נידח, תעשה שם קידוש השם. שלח אותך עכשיו לכלא, למה? כנראה שיש לך מישהו להחזיר שם בתשובה, אני לא יודע למה. עכשיו הושיב אותך באיזה מקום שבכלל לא רוצה להיות שם. למה אני פה? למה יאמרו הגויים? אין למה. הביאו אותך לפה, יש לך עניין לעשות פה. הרגליים שלך נוסעות אותך לאותו מקום שהשם יתברך רוצה שתהיה שם. חז"ל אומרים רגלו ידי איניש, מראה מסכת סוכה, הינון ערבין ליום הדין, להדר למתבעין יתה, תמן מובילין יתה. הרגליים של האדם הם ערבים לו ליום הדין. איפה שבורא עולם רוצה שתהיה, הוא ייקח אותך, הרגליים שלך ייקחו אותך לשם. ראיתם אנשים שהגיעו לתחנת אוטובוס? ועלו על איזה אוטובוס? ונהרגו? והיו כאלה שבדיוק ירדו ולא נהרגו? הרגליים חתמו ערבות. הגמרא אומרת לקדוש ברוך הוא שהם יביאו אותך בדיוק למקום שאתה צריך להגיע. יש גמרא במסכת סוכה, הגמרא מספרת על העבדים שהיו לשלמה המלך. שלמה המלך ראה את היצר, את השטן, את המלאך המוות, ראה אותו עצוב. אמר לו, למה אתה עצוב? אמר לו, תשמע, יש לך שתי אנשים אצלך שבשביל למות הם צריכים לצאת מחוץ לשערי העיר והם לא יוצאים, אני צריך להרוג אותם שם. אמר, ככה אני אציל אותם, מה עשה? לקח את שניהם, שם אותם באיזה עיר? שם אותם בעיר קושטה. שם בעיר הזאת, רבותיי, שם לא מתים. לא מתים בעיר הזאת. הגמרא אומרת, בגלל שקושטה זה, שם מדברים רק שאמת, אף פעם לא משקרים, לא מתים שם. שם אותם שם. איך שהביאו אותם לשערי העיר קושטה, שניהם נפלו מתו. מחרת ראה שלמה המלך את מלאך המוות, רואה אותו מחייך, אומר לו מה? אומר לו, אתה יודע מה זה? בדיוק שם הם היו צריכים למות. הבאת לי אותם בול לנקודה. בול הבאת אותם, וואלה, תודה שלמה, לא ידעתי מה לעשות. מה אתה מנסה? מה אנחנו חושבים? הרגליים יביאו אותך, במקומך יושיבו לך. רבותיי, אנשים חושבים שהמקום מכבד את האדם. תושיב אותי במזרח, תושיב אותי במערב, תושיב אותי בצפון. אין אך מקום מכבד את האדם, אלא האדם מכבד את מקומו. שאל אתכם שאלה, אם בבא סאלי עליו השלום, זכותו יגן עלינו, עכשיו היה נכנס לפה, והיה יושב בכיסא בחוץ. אז מה היו אומרים? בבא סאלי לא מכובד, הוא לא יושב פה. אוטומטית המזרח היה עובר לשם, כולם יושבים לכיוון שלו. בבא סאלי, כולם מסתובבים עם הכיסאות לשם.
אז מי מכבד את האדם? האדם מכבד את מקומו, הוא מכבד את מקומו, שהמקום מכבד אותו. בדיוק שהמקום, אני מכבד את המקום שלי. מאיפה הראייה? גמרא מביאה ראייה לזה. ממה? מהר סיני. שימו לב. הר סיני נבחר שעליו תינתן תורה. נכון? מכל הערים. הער הנמוך והשפל. נבחר שעליו תינתן תורה. רבותיי, שימו לב. כשהקדוש ברוך הוא נתן תורה על הר סיני, מה כתוב בפסוקים? מי שיעלה בהר, ישמר עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת. רבותיי, אסור לגעת בקצה ההר. היחידי שעולה זה משה רבנו. הוא עולה למעלה. מי שנוגע בהר, במשוך היובל הם יעלו בהר. רבותיי, איך שישמע כל שופר גדול, תקיעה ארוכה, ההר ירד מקדושתו ואפשר לעלות עליו. רבותיי, כל זמן שהיה מעמד הר סיני, אומר רשי, ההר היה קדוש. מי כיבד את ההר? ההר כיבד את ההר הוא קדוש, או שההר נעשה קדוש כי שכן עליו השם? הוא נעשה קדוש כי נשכן עליו השם. ברגע שהקדוש ברוך הוא העריך התוקע לתקועתו, אפשר לעלות על ההר בני אדם, כבשים, חוץ מכבודכם גם חזירים. יכול לבן אדם היום ללכת להר סיני חוץ מכבודכם גם לעשות הצרכים שלושה ממנו שום עבירה. הר סיני, פה ניתנה התורה. נגמר. קדושה לשעתו. מי עושה את הכבוד? לא המקום נותן כבוד. אתה מכבד את המקום שלך. אני הוא האיש שבי בחר השם לשרת אותו. בך הוא בחר שתשרת אותו בתור חרדי. בהו הוא בחר שישרת אותו בתור אחד שיושב ולומד יום ולילה. באותו אחד הוא בחר בו שאתה דווקא בתוך העבודה שלך, יש לך עבודה שם. אני רוצה ללכת ללמוד, אני רוצה ללמוד בכולל. אולי בעבודה שלך עכשיו יש לך באמת דרך ששם אתה עושה קידוש השם, ורואים אותך מתפלל שם ומברך, וזה מדליק הרבה ניצוצות בהרבה לבבות, אתה מבין מה המסלול שלך? לא יודע. אתה יכול להתפלל ולבקש, אבל ברור, עולם איפה ששם אותך זה המקום הכי מתאים לך בעולם.